שלום לכם צופים יקרים. אנחנו בפרשת אמור קוראים פסוק שהוא נחבא אל הכלים, אבל יש לו משמעות מאוד עמוקה לחיינו. הפסוק אומר, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם. ונקדשתי בתוך בני ישראל, יש לכך מספר פירושים. פירוש אחד אומר, זה המקור למצוות קידוש השם. כוונה היא אפילו למות על קידוש השם, לא לחלל את קדושת היהדות, התורה, המצוות, שאדם יהיה מוכן אפילו למות על זה. אם הגוי מאיים עליו לעשות איזושהי עבירה חמורה, ועליה חייבים להיהרג ולא לבצע את העבירה הזו, אז זה מוות שנקרא על קידוש השם. אבל יש גם משמעות נוספת, שהפוסקים אומרים לנו, לא צריכים למות בשביל לקדש שם שמיים. ונקדשתי בתוך בני ישראל, בא משורש המילה קדיש. והפוסקים, גם המשנה ברורה וכף החיים והבן איש חי, והרבה הרבה רבנים חשובים, מדגישים שהמצווה של התורה מדגישה לנו, לדעת לומר קדיש על מי שנפטר. או במהלך השנה, או כל שנה ביום הזיכרון לזכרו, מעלתו של הקדיש מלשון קדושה, קידוש השם. ואני מבקש לספר לכם סיפור שכשקראתי עליו, וגם שמעתי את זה מהמקור המשפחתי, אז הדהים אותי הסיפור הזה. ואני אחלוק אתכם את החוויה. זוג אנשים די מבוגרים, שלא היו להם ילדים, לא עלינו, לא עליכם, והם היו נוהגים לבוא בכל שנה, לתת צ'ק מאוד מכובד, לישיבה מסוימת, באירופה, זה היה בפרשבורג, בזמנו זה היה צ'כוסלובקיה, והם היו נוהגים לשלם לישיבה כסף, בתנאי שראש הישיבה ימנה בחור או מספר בחורים שיאמרו קדיש עבור אלה שאין מי שיאמר עליהם קדיש. תרומה מאוד מעניינת, מאוד מקורית. לימים בעלה נפטר, והיא ניסתה להיכנס לנעליו של בעלה ולנהל את העסק, אבל זה לא עלה בידה. היא לא הצליחה להכיר את כל הפטנטים ואת כל המסחר, וזה היה גדול עליה. והיא נאלצה למכור את המפעל בהפסד די משמעותי. לאט לאט מצבה הכלכלי הלך והידרדר. יום אחד היא באה אל ראש הישיבה כמתנצלת, ואומרת לו, תשמע, אני רציתי להמשיך את מה שעשיתי בזמנו יחד עם בעלי, וכל שנה תרמנו תרומה שכזו עבור אלה שאין להם מי שיאמר אחריהם קדיש. אבל אני נאלצת להפסיק, ואני מאוד מבקשת סליחה קודם כל שאין לי את המצב הכלכלי כפי שהיה בזמן בעלי, ויש לי בקשה מיוחדת, אנא, תשתדלו להמשיך את בקשתנו גם בלי תרומתנו. אם ישתפר מצבי, אני אמשיך לבוא ולתרום לישיבה, אבל היום קשה לי. אבל אל תפסיקו את הנוהג הזה לומר קדיש עבור אלה שלא אומרים עליהם קדיש. ראש הישיבה הסכים איתה, והיא יורדת מהישיבה, וככה מאוד מאוד מדוקת שהיא לא יכולה להמשיך את מפעל חייה יחד עם בעלה, ולהמשיך לתרום לישיבה. והיא פוגשת אדם ברחוב, הדור זקן, זקן ארוך, לבן, ואומר לגברת, למה את עצובה? אז היא אומרת לו, מתחילה לספר לו ככה, בתמימותה, את כל המצבה ואת כל הרעיון שהיא צריכה. אז הוא אומר לה, כמה חסר לך? אז היא אומרת לו, נגיד בלשוננו 50,000 דולר, סכום נכבד. אומר לה האיש הזה, אני אכתוב לך צ'ק על כך. מוציא עט, מוציא פנקס צ'קים, וכותב לה 50,000 דולר. אבל בחשבה שנייה הוא אומר לה, זה סכום גדול מאוד, אני מאוד מבקש אם תוכלי להביא שני עדים, שיעידו שבאמת אני חתמתי, ואז הבנק יכבד אותך, ויכבד את הצ'ק.
אז היא קרה לכניסה של הישיבה לשני בחורים, והם באו והעידו וכתבו שהם עדים שראו שהאיש הזה כך וכך וכך, זו זהותו, שחתם על הצ'ק. והאישה הזאת לקחה את הצ'ק ולמחרת הולכת לבנק. נכנסת לבנק ונותנת את הצ'ק לפקיד כדי לפרוע את הצ'ק. הפקיד מסתכל על הצ'ק ומיד אומר לה, את יכולה לבוא איתי לרגע? והיא הולכת אחריו, הוא נכנס למנהל הבנק ומראה לו את הצ'ק. מנהל הבנק מסתכל על הצ'ק וישהו רואה את הצ'ק מתעלף. פשוט נשכב על הרצפה. מיד הפקיד ניסה להעיר אותו ורמז לגברת שהיא תלך הצידה ושיבו אותה בחדר צדדי, והיא לא הבינה מה קורה פה. והעירו את המנהל בנק, והוא התעניין, מאיפה הצ'ק הזה? אז אומר, הגברת יושבת בחדר הסמוך, אני אקרא לה מחזרה. היא נכנסת, ומתחיל המנהל בנק לבוא ולשאול אותה, תגיד לי, מי כתב לך את הצ'ק הזה? אז היא אומרת, הוא אדם עם זקן לבן, והיה נראה מאוד מרשים, ודיבר איתי מאוד בסימפתיה. אז היא מתפלאת והיא שואלת, למה, אדוני המנהל, למה אתה כל כך מתעניין בצ'ק הזה? אז הוא אומר, אני אגיד לך את האמת. מי שכתב את הצ'ק הזה זה אבא שלי. ואבא שלי כבר לא חי. אני בתוך השנה לאבל, אבל אבא שלי לא חי. והלילה היה לי דבר מאוד משונה. הוא התגלה לי בחלום ואומר לי, בני, תדע לך, מחר תבוא אישה עם צ'ק של 50,000 דולר. אני מבקש ממך, תכבד את הצ'ק. כי הצ'ק הזה הוא לכיסוי הוצאות לאלה שלא אומרים אחריהם קדיש. ולצערי, אתה שירדת מהדרך, התחתנת עם גויה, ומאז התדרדרת לגמרי. אתה בוודאי לא אומר אחריי קדיש. מי שאמר עליי קדיש, זה אותם בחורים מהישיבה, שאמרו את זה במקומך, בזכות תרומתה של הגברת הזאת. והיא זאת שבעצם גרמה שיאמרו קדיש אחריי. וזה עזר לי מאוד בשמיים. זה מה שהעלה את נשמתי. ואני מבקש ממך, מחר תפרוט לה את הצ'ק הזה. ואני קם ומתעורר, ומספר לי אשתי את הסיפור. והיא גויה אומרת לי, מה? אתה עם הסיפורים שלך ועם אבא שלך, מה אתה מדבר? והפכה את הצד והמשיכה לישון. כל הלילה לא נרדמתי מהסיפור הזה. והנה היא, פתאום את מגיעה באמת, והסיפור אמיתי. את מגיעה עם הצ'ק חתום על ידי אבא שלי. אז היא אומרת לו, יתרה מזו, אני יכולה להביא לך פה את שני העדים שראו את החתימה שלו, שהוא חתם. מי היו שני העדים? אחד זה הרב גרינוולד, ואחד הרב יוסף חיים זוננפלד, שהיה רבה של ירושלים, והוא גם הסבא של אשתי. והסיפור הזה גרם לכך שאותו מנהל בנק חזר בתשובה, אשתו התגיירה, והמשיכו חיים קדושים, ונקדשתי בתוך בני ישראל. שבת שלום לכולכם.